היה לי כל כך הרבה כאבים ברגליים, בברכיים. ברוך השם, הם נעלמו עם הזמן, עם הטיפולים. אני רק מודה לך שהיית השליח. אין צורך להוסיף מילים על אורן זריף, הטוב לב שלו, הגישה שלו, זה מדבר הכל. תודה רבה, ואני מבקש את האישור להשתמש בחומר המצולם לאתר ולמקומות שנצטרך, בסדר? בסדר. תודה רבה.